קודם כל, זו הרגשה טובה, כי צריך לדעת שני דברים. אחד, יש פה עניין שהוא אנוכי, ואחד זה בקטע הקבוצתי. בקטע הקבוצתי, רק באזור תל אביב, כל 20 דקות בערך, נותנים מנת דם למישהו, ותרומת דם אחת יכולה להציל 4 אנשים. אז כל מי שיכול, שהוא בגיל, שעומד בקריטריונים, כדאי ללכת לתרום דם. והדבר השני שהוא טוב, זה חיוני לנו גם לגוף. פעם בשנה להוציא דם זה טוב, זה דבר שהוא טוב לנו. לעשות הכזת דם. אז אתה יודע, גם בשביל זה... חברי כנסת, ימין, שמאל, דתיים, חילונים, כולם תורמים. האסון במירון, האסון אתמול, הפיגוע בכפר תפוח. כן, ראינו ימים קשים, ראינו גם שעם ישראל כולו מתאחד ברגעים קשים, וראינו גם אנשים שרצו שבוע שעבר ועשו תרומות דם, והרבה מאוד משפחות שעוזרות אחת לשנייה. זה זמן של ערבות הדדית, של אהבת חינם בארץ ישראל, והלוואי שיהיה ככה כל השנה, לא באירועים הקשים, באירועים המשמחים. בעזרת השם, רק ביחד אנחנו נצליח, ואני שמח לראות פה עוד חברי כנסת מכל סיעות הבית.